אני משחק דארק טראבל, אני רוצה שמשהו נחמד יהיה לי בזמן שאני משחק. למה דארק טראבל זה לא כיף לך? זה כיפי, אבל זה לא משעמם, פשוט ארוך רצח. אתה יכול להגיד שזה משעמם. יש לך משעמם אישור, דווקא. כי אני שיחקתי לוסט אקזיסטנס וזה משעמם רצח. דארק טראבל זה לא משעמם, זה התחלה משעמם. שלב משעמם זה לא בהכרח שלב רע. טיילר וייב זה לא שלב משעמם, זה שלב חרא. בגלל הדואל המטומטם הזה ב-50%. כמו הדואל בפובוס. כן, בדיוק. Oh my god! Yes! Oh my god! Oh my god! Oh my god! אני שונא את השלב הזה. W ברונו אתה מרס, מקליט? W ברונו מרס. אתה מקליט? כן, אני מקליט. הליה אני מקליט.